ברוכים הבאים למשחק שחייב וצריך להיות חד משמעית אופרה אחרת. הנה ההרכב שלנו לערב הזה: בית"ר גשם ירושלים, מספר 55 הקפטן מיגל סילבה, מספר 18 גרגורי, מספר 20 אורי, מספר 4 אריסון, מספר 5 גיל, מספר 8 ירין, 10 טימותי, 11 עדי, 15 דור, 77 עומר, מספר 26 סילבה, מאמן בית"ר גשם ירושלים ברק יצחקי.